פתיחת קופסה של אוקרייט. אז זו קופסה דווקא מיוחדת, קצת יותר שונה מכל הקופסאות הממתקים שאני פותחת. זה קופסת ספרים, ספרים באנגלית. אז פעם בחודש יביאו לכם איזה ספר נחמד, וקוראים לקופסה אוקרייט Magical Monthly Reads. אז זה בא ספר, אם לא טועה, ועוד כמה הפתעות קטנות ונחמדות. ובואו נפתח אותם, נראה מה קיבלנו. איזה יופי, קיבלתי קלף. אז הנושא של החודש זה רויאלטי, מלכות, משהו כזה. ונראה מה הקופסה הראשונה, מה זה? קיבלתי מיסטרי בוקס. אז אני אמורה לקבל דמויות מדיסני. אני לא יודעת איזה אני אקבל, יכול להיות כל אחד מהם. אני אישית רוצה את הדמות הזאת. איך קוראים לו? פנדר? פנדר? משהו כזה. ואיזה דמות יש פה? יש דמות חמודות. הייתי רוצה לקבל אותה אולי. נראה מה נקבל. אז הנה הקופסה, ככה היא נראית. נפתח אותה. הנה הקופסה, בוא נפתח. וקיבלתי שקית שחורה! קיבלתי שקית זבל. אז הוצאתי ממנה את האוויר. זה אומר שאמור להיות חור איפשהו. קיבלתי את אריאל! איזה יופי, קרוב. כמעט קיבלתי את הדג שלה. אבל עדיין, זה דווקא חמוד. הייתי מתבאסת אם הייתי מקבלת סתם איזה צפרדע או משהו כזה, אבל קיבלתי דמות ראשית. אני שמחה, ייי! היא הולכת לפה, לשאר הבובות שלנו. וזהו, קיבלתי את אריאל, נחמד. אז בואו נראה מה עוד קיבלתי בקופסה הזאת, הרבה מהדברים האלה. אני אשים את זה בצד של בלגן. איזה בלגן. בלגן. קיבלתי את זה, זה נראה כמו סימניות. אז הנושא הוא רויאלטי, אז אני רואה פה מלכה ומלך, ואת העגלה שלהם, מה זה? קריג'? מה זה? זה כאילו מגנט כזה, יש מגנטים בפנים, אתם רואים? מגנטים? וזה, מה זה עושה? זה קליק כזה? אולי זה סימניה לספר שאני לא יודעת איך להשתמש בו עדיין. אוקיי, תהיה חמוד. נשים את זה בצד. הבא. קיבלתי 10% הנחה ל-Alcrate. אז הנה הקוד, מי שרוצה להירשם. אז בבקשה, אני מקווה שאתם רואים. פשוט תעצרו ותעשו זום, אני יודעת. ותוכלו לקבל 10% הנחה בשבילכם. שקט, טלפון. הדבר הבא, שזה זה. אז קיבלתי ציטוט ממישהו. ויקטוריה רד קווין. אוקיי, מגניב, קיבלתי ציטוט מאיזה מישהי. נראה לי, יש לי הרגשה שזה הסופרת. קיבלתי את זה. חודש הבא מקבלים פופ. בובת פופ, איזה מגניב. אוקיי, אני מקווה שאני אקבל את הקופסה הבאה גם. קיבלתי נרתיק קטן, בוא נראה מה יש בפנים. עם כרטיס ביקור, בבקשה, מישהו רוצה לראות. ריץ'? כן, ריץ' לוב שופ. נחמד, בוא נראה מה קיבלתי, מה קיבלתי. קיבלתי צמיד. בוא נראה אם זה יעלה עליי בכלל. זה ענק, אפשר לכווץ. בוא נראה אם אני יכולה לכווץ אותו. כן, אני כן יכולה. בוא נכווץ. יש לי יד קטנה, מאוד קשה לי עם צמידים. רק משון. בפנים יש ציטוט חמוד. Even in the... מה זה? Even in the future, the story begins with once upon a time. נחמד. אפילו בעתיד כל סיפור מתחיל. היה פעם. אז זה נחמד. מבין גם תכשיט נחמד.
ודבר הבא, מוכנים? טופים? לספר? לא סתם ספר. הביאו לי משהו ענקי. הליידי ג'יין. טינקל. הדפיסה מוכנה. איזה נחמד. אז הביאו לי פה מאחורה. פתקית. נראה לי מכתב. אני לא הולכת לקרוא את כל זה עכשיו. כנראה זה הסופרים, יש שלוש סופרים לספר הזה. וואו, זה ענקי. והחתימות שלהם. הביאו לי עוד משהו. אני הולכת ללבוש את זה. אז הנה הספר, והנה הכתר שלי. נראה מצוין. אז מליידי ג'יין, אז הבנתי, זה קצת סיפור, לא בדיוק פנטזיה, זה לא סיפור מקורי. והוא נראה ענקי. בואו נראה לכם קצת בפנים. אתם רואים משהו? וקצת עכשיו ביררתי שאומרים שזה דווקא ספר טוב, הוא מצוין, אני דווקא הולכת ליהנות ממנו. אני כן קוראת ספרים באנגלית, זה כיף ואני נהנית מזה. זה אחלה דברים לעשות בחורף, בקיץ, למה חורף? לא יודעת, בקיץ. ומה נראה פה? Also from Judy Medan. עוד ספרים. של הסופרים, של הסופרות, כן, ג'ודי זו סופרת. אז הנה שלוש הסופרות החמודות האלה פה. אז הם כתבו ספר שלם, הבנתי שיש גם סדרה, שיש כמה ספרים של זה. אוקיי, זה נראה מעניין, אני דווקא ממש מתרגשת לקרוא את זה, ומשום מה זה ממש מרגש לקבל ספר בדואר. כאילו, אתה לא מקבל משהו קטן ופצפוני, אתה מקבל ממש ספר, תראו את האובי הזה, זה לא ספר קטן ומסכן. והביאו ספר באיכות, כאילו, לא מסופר סתם ככה. ספר עם סיפור מעניין. ראיתי שיש ביקורות טובות עליו, יש הרבה דברים מעניינים. אז ממש הבנתי, ליידי ג'יין זה אחד מהנשים, או מהאבות של המלך הנרי. אז בעיקרון אני מאוד מתרגשת לספר הזה, אני כן קוראת המון ספרים, אני אוהבת ספרי פנטזיה, קצת משהו מעניין, במיוחד ספרים גם על נשים, כמו זיכרונותיה של גיישה אני אוהבת, המעשה בטבעת, וכל הספרים האלה שיש, הדמות הראשית היא בחורה. אז אני ממש מתרגשת לספר הזה דווקא, מאוד, שזה דווקא ראיתי ביקורות טובות, ויהיה לי כיף. וזה דרך טובה לשפר את האנגלית שלכם, גם לקרוא משהו מעניין אם אתם מכורות לספרים ויש לכם אנגלית או שאתם רוצות לשפר את האנגלית שלכם. אחלה מנוי, באמת. אני ממש התרגשתי לקבל משהו בדואר שהוא ספר ענקי כזה. זה כזה כיף, וקיבלתי אחלה כתר. נכון, נראה נהדר עליי, אני מלכה. אני מלכה. אוקיי, חברים, אני מקווה שנהניתם מהפתיחת קופסה. בעיקרון ככה נראה לקראת הסוף. אז יש להם אתר, אני אשים לכם את הקישור למטה, owlcrate.com. יש להם כמובן סושיאל מדיה, כדאי לכם לעקוב אחריהם, כי הם בטח גם עושים הגרלות ודברים כאלה מעניינים. אז אם תראו הגרלה מעניינת, תירשמו עליה וירשמו לסושיאל מדיה שלהם. ובעיקרון זהו, ואחלה קופסה, היא נראית מאוד איכותית, קיבלתי כתר וספר ענקי, מאוד מתרגשת לזה, אני מקווה שגם אתם. ותודה רבה שצפיתי, אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני פתיחת קופסה, הרשמו לערוץ ותוכלו לראות עוד כל מיני קופסות מעניינות. זהו. עשיתי תמונה על זה באינסטגרם שלי, מי שלא עוקב אחריי, לא מעודכן. אז הייתי בחנות, צילמתי במקרה את המצלמה הזאת, ובחיים לא חשבתי שאני אשיג אותה. קיבלתי אינדקס מיני הלו קיטי אינסטה קמרה. איזה חמוד. אז ככה נראה מהצד, ככה נראה פה, וככה רואות פה, הכל ביפנית ויפה. לא, גם באנגלית, איזה יופי. כל הכבוד לפוג'י פילם. יש אנגלית. אז לפני ש...